שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק יזרעלי נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. היום אנחנו נדבר על אחד הדברים שאתם תמצאו בתור בעלי רכב טסלה, ולמעשה כמעט לכל רכב חשמלי אחר, שאחד ההוצאות הגדולות ביותר שיש, שיהיו לכם, זה צמיגים. עכשיו, הצמיג זה הדבר היחידי שנוגע בכביש, אנחנו מקווים שזה המצב. וצמיגים זה דבר מאוד מאוד חשוב. עכשיו, אני בן אדם מאוד מאוד פדנט. בכל כלי הרכב שאי פעם היו לי, שאי פעם היו בבעלותי, וכמובן גם ברכבי החכמים החשמליים וברכבי טסלה. אני כל חצי שנה עושה מה שנקרא טייר רוטיישן, לוקח את הצמיגים הקדמיים, שם אותם מאחורה, האחורים מקדימה. זה דבר ראשון. דבר שני, כל שנה אני עושה מה שנקרא בלנסינג, איזון אה, לצמיגים. כי חשוב לי, הבטיחות כמובן זה מספר אחד בחשיבות, וחשוב לי גם שהצמיגים ישחקו בצורה שווה ולא יהיה נטייה לאיזה צד שהוא, שאני לא רוצה שזה יסכן את הנסיעה. אחד הדברים האיומים ונוערים שקורים, שצמיג מתפוצץ באמצע, באמצע הנסיעה, בזמן, בגלל שהוא היה, הייתה לו בעיה, או שחוק בצד אחד ולא בצד השני. עכשיו, באמת... <laughs> עד היום אף אחד לא המציא את הנוסחה לצמיג שיכול להחזיק מעמד. אפילו אם הצמיג הוא טוב והכל בסדר ועשית את כל מה שאמרנו, עדיין צמיג יכול לחטוף אה, תקר. בחורף צריך להוסיף לו עוד אוויר, בקיץ הוא מתנפח יותר מדי, צריך אולי קצת להוריד אוויר. כל הזמן צריך לאזן את, ה, אה, את, ה, אה, את, ה, אה, את הלחץ האוויר בצמיגים כדי שתהיה לך נסיעה בטוחה. ובאמת, זה לא דבר חדש וניסו את זה הרבה, אבל עכשיו מסתבר שחברת גודייר, שחברת צמיגים אחת הגדולות בעולם, מנסה צמיג, מה שנקרא ארלס, צמיג ללא אה, אוויר. אה, וכמובן, מי החברה שתתנדב לעשות את זה עם לא -טס, טסלה, טסלה מודל שלוש, עם נהגי, נהגים של צד שלישי. אז אני רוצה לשתף אתכם בסרטון הזה, כמו שאתם רואים, הנה רכב טסלה מודל שלוש, עם הצמיגים המאוד מאוד חדשניים. אתם רואים את הכידונים האלה, זה צמיג ללא אוויר, יש לו... אה, הנה, תאיר שהוא נראה, מבחוץ שהוא יראה תאיר רגיל, אתה לא תדע שיש, שהוא עם אוויר או בלי אוויר. ופה חברת גודייר מדברת על כל הניסויים שהם עושים בכל מיני מהירויות שונות, אפילו במהירות של 100 מייל לשעה שזה 160 קמ"ש. והצמיג עצמו, כמו שאמרנו, הוא ללא אוויר. התאיר עצמו, מה שמבחוץ, אמור להחזיק הרבה יותר זמן. כמובן שאין שום סיכוי שיהיה לזה תקר, כי אין אוויר, יש את הכידונים האלה מבפנים שמחזיקים אותו בצורה מאוזנת. והוא אמור להישאר לי, לי, על הרכב במשך אפילו שנים. אז כמו שאתם רואים בניסוי, הם עשו ניסוי גם ב-55 מאלה, שזה בערך 90 קמ"ש, אם נהגים, גודייר מדברת על third party train test drivers, שנהגים מומחים, third party, כלומר לא קשורים לגודייר, uh, אוקיי? Okay? וזה uh, ממש יוצא מן הכלל, uh, כמו שאתם רואים, הצמיג עצמו... אתם רואים, הוא חלול מבפנים. עכשיו, ברגע שהוא יצא לשוק נניח, אז הוא יהיה כמובן סגור, אתה לא תראה, אתה לא תראו את זה, אבל הוא יהיה הצמיג של הדור הבא, אנחנו מקווים. עכשיו, הנה החדשות הלא כל כך טובות. החדשות הלא כל כך טובות זה שהוא יצא אולי בעוד, uh, ב-2030. Uh, בעוד בעשור הקרוב אנחנו מקווים והוא עושה את כל הניסויים האפשריים גם בסיבובים גם בעיקולים על ה, מה שנקרא על הטסט טראק וזה אני חייב להגיד שבאמת אחד הדברים האחרונים שעדיין לא נפתרה עליו מהבעיה זה צמיגים פאנצ'רים וצמיגים שאתה כל הזמן צריך לטפל בהם ולהחליף אותם ולדאוג להם וזה באמת באמת אחד באמת זה נראה ממש פרימיטיבי שלצמיגים יש עדיין אוויר בתוך, ה, בתוך הצמיג עצמו שצריך לנפח אותם באוויר וזה באמת יכול להיות פתרון ממש יוצא מן הכלל לכל הדבר הזה שנקרא צמיג מסורתי כי אם למעשה תחשבו במאה השנים האחרונות מי שיוצר הרכב בין אם זה אופניים ובין, זה, ובין, אם זה, ובין אם זה כלי רכב רגיל, הצמיג הוא למעשה אותו דבר. נכון שיש הרבה שיפורים ויש צמיגי חורף וצמיגי קיץ ומרוצים וכל זה, אבל בכל זאת זה גומי אפילו של מטוסים, זה גומי ו ויש בפנים אה, אוויר, למרות שמטוסים זה קצת אחר, אבל בכלי רכב זה, זה העניין. אז היו הרבה... רעיונות והמצאות וכל מיני פרוטוטייפ, מה שנקרא האף טיפוס של צמיג שהוא ממש מלא בגומי מבפנים, אבל הוא כמובן שהוא נורא כבד. אז פה העניין, העניין שהוא הצמיג הוא קל, כלומר שהוא לא אמור להוסיף משקל לרכיבים, בדיוק להפך, הוא אולי מוריד במשקל, הוא מאוד מאוד גמיש, מאוד מאוד דינמי. וזה באמת יכול להיות, אה, באמת דבר מהפכני, ממש מהפכני. מסכנים כל האלה שעובדים בתארים, זהו, תיגמר להם העבודה, זה עניין אחר. אבל אה, באמת, זה יכול להיות לפתור את הבעיה הזאת פעם אחת ולתמיד. זה גם בעיה בטיחותית של אה, פאנצ'רים. זה, זה קרה לי כמה וכמה פעמים, לאשתי בהייבוא זה קרה פעם אחת, זה ממש מסוכן. אז באמת זה יכול להיות. וכמובן, למה אני מביא את זה בכלל כתור, בתור נושא? כי תמיד טסלה היא בראש חץ. של כל החדשנות הזאת. אז נראה, נמשיך לעדכן אתכם. אם, זה, אם יצא משהו מעניין, זה יהיה ממש מגניב, ואולי זה ישנה עוד פרדיגמה, כמו שטסלה משנה את כל הפרדיגמות, זה ישנה עוד אחת, וזה יהיה ממש ממש מגניב. תודה שצפיתם, ניפגש מחר.